שמי בנימין אנגלמן, ונולדתי בבודפשט ב-1930. אבי, מרדכי אנגלמן, או כפי שהיו קוראים אותו אז, מקס אנגלמן, על פי הכינוי ההונגרי, הייתה לו חנות של חרסינה זכוכית גדולה מאוד בסוף העיר בודפשט. שם של אמא היה בריינדל, ממשפחת ולטנר, מוצאה היה פאפה, עיר חשובה מבחינת היהדות, היו מאוד שומרים מצוות. אבי הלך לבית כנסת כל בוקר ולמד גם כן קצת, אבל עיקר עיסוקו היה בעסק, והעיקר תשומת ליבו הייתה כמו רוב הדור ההוא, הפחד והחרדה מפני הגזירות. אמי, זיכרונה לברכה, שהייתה אישה מאוד מיוחדת, למעשה היא הייתה אחראית על גידול הילדים. אחותי הגדולה הייתה חנה או קלרי, ושם של אחי צעיר היה אליעזר בסלי. הלכתי לבית הספר אורתודוקסי ברחוב קזינסי בבודפשט. הייתה לי אהבה גדולה לכדורגל, ושיחקתי לא מעט, וקיבלתי גם כן הרבה עונש מאבי, אז שאני העדפתי את הכדורגל מעל עיסוקים אחרים, אם כי הלימודים שלו היו מאוד בסדר. הייתה לי ילדות נעימה, טובה, מעניינת, עם הרבה חברים, עד שהדברים האלה הגיעו לקץ המר לנו ולכל אלה שהיו במצב דומה אליי. קו המים היה בדיוק כשהגרמנים נכנסו, זה היה במרץ 44, אז הייתי בן 14. כאשר הגרמנים נכנסו להונגריה, התחילו הגזירות עם הכוכב הצהוב, ואנחנו היינו צריכים לעזוב את הדירה ולהיכנס לדירה משותפת. הבית הזה היה קרוב לתחנת רכבת. הכוחות המיוחדים של המערב, הם הפציצו רבות את תחנת הרכבת. וחלק מן הפצצות נפלו גם בקרבתנו, וגם קרוב מאוד לבית שלנו, ככה שהדירה שלנו כמעט נהרסה, והיינו צריכים לחיות בו בלי חלונות. כל פעם שהיה את האזעקה, ירדנו ממרתף, ושם אנחנו ישבנו ביחד. אז אנחנו היינו שם במקום הזה, גרנו איזו 3-4 חודשים, אחר כך עברנו, ברחנו לאיזה מקום שנקרא מחנה קולומבוס, מחנה שהיה מתחת החסות של שגרירות בשוודיה. מי זה אנחנו? כל משפחתי, אבל לצערי לא אבי, מפני שבאחד מן הימים באו הנאצים ההונגרים, והם ביקשו בבוקר אחד שכל גבר צריך לרדת לחצר, ובתוך חצי שעה הם נלקחו לאזור בית חרושת ללבנים בקרבת בודפשט, ואחר כך לצערנו הרב הם כולם עברו את
צעדת המוות בכיוון גרמניה. יום אחד אנחנו הובלנו, כלומר היינו צריכים לצעוד לתוך הגטו הבודפסטי, אזור האורתודוקסי. שם בגטו הצטופפו המון אנשים. היה בחדר כזה אחד שהוקצה לנו, שכבנו 20 איש. 20 איש היו באותו חדר גאולה כזה, זה על יד זה. שם היינו מספר מעט ימים, לפני שאחותי הצליחה לברוח מתוך הגטו בעזרת תנועות ציוניות, וגם לא רק זה, היא העיזה להיכנס עוד פעם לגטו בחילוף נפש, והוציאה אותנו כולנו מחוץ לגטו, ושם אנחנו עשינו את דרכנו כמיטב יכולתנו. אחר כך, בית הזכוכית, זה גם כן סיפור. זה הבית בחסות שוויצרית. אחי ואני הגענו לשם בכדי לבקש להיכנס. אבל הייתה הצטופפות עצומה. לא היה לנו שום סיכוי להיכנס. אלא מה קרה? פתאום הפצצה אווירית. כולם ברחו. השאירו את השער פתוח. זאת הייתה ההזדמנות שלנו. אני חושב שהיינו בבית הזכוכית בערך שבועיים. ויום אחד נכנסים 3-4 חבר'ה חדשים שלו, ראינו, הם היו החיילים הרוסים. אז אנחנו, כלומר, אין מה להגיד איך ששמחנו לזה. אנחנו התאחדנו, ביכינו את זה שאבי לא נמצא איתנו, אם כי אם היא ציפתה וחיכתה וקיוותה שהוא עדיין יהיה בין אלה שיחזור, אחר כך אנחנו לבתינו, לדירתנו, בחזרה איפה שגרנו. אמי הייתה בהחלטה חזקה והייתה מאוד מעוניינת שניכנס לחיים סבירים. מה עוד? ישיבה הייתה גם מספקת לי איזו בית שני. זאת הייתה ישיבה חסידית מהדרין, הרבי משופרון, שהוא היה נקרא רב שמעון פוזן. הוא הבין שמדובר על מצב מיוחד שצריך לבוא לקראת התלמידים, ולכן הוא לא הקפיד למשל על זה שהתלמידים יהיו לבושים כמו תלמידי ישיבה בישיבה חסידית. אני חושב שהקדוש ברוך הוא היטיב איתי, ואני תמיד חושב על אלה שנמצאים באותו מצב כמוני, והם נשארו שם. אני יצאתי. כל פעם אני אומר שמע ישראל. אני חושב על שמע ישראל שנאמרו בתוך מחנה ההשמדה, בתוך הקרמטוריום. על זה אני חושב. הם תמיד במחשבה שלי. לעם ישראל, כל טוב, באופן פרטי ובאופן כללי. לרוע יקרא ואין בת וינצורכם כמו בת ניים שמכם ולא יושבע שבו ונוחו ביום
יום שבת, אוי, לרוי שנובי ולומי, ואוי ששה עשה ימי, נתן סורק תוך מרמי, ששבת בני עמי, אוי בני עמי, אוי, יחכמו לנפשך, יקשר לראשך, תור מצוות ראשך, שמו שבת שך, ראש היוד השם.